משוגע. אם צריך נכנס בלי פלוגה, אם צריך נכנס בלי מדים, אחי בלי נשק, אחי בלי קומטה. מחבל גוסים אמא שלך, אמן יפול עליך טיל פצמר. חכה תראה אחרי שצהל בסנואר הזין לא מכיר אותך. קמתם בפוזה, שנו פאזה, המנהיג שלך נראה כמו שימפנזה. צהל בסטרדי על אדמת עזה, תכף תרגיש את האדמה זזה. הקירות נשברים כמו וזה, כל הפלוגה שלי באקסטאזה. פיק פאו פאו חבל שנכנסת. אהלן וסהלן יא רזה. חייל משוגע, אחוז שילינג, ממשיך לרוץ גם אם יורים עליו טילים. מוכן למות כדי לשמור על אחים שלו, אתם לא תצאו מפה חיים יא דבילים. אפוד קרמי מחסנית בהכנס, פוגע 2 ומוציא מהווסט רימון. לפני שתספיק להתאפס, כבר כל הצוות ייכנס, אתה מת ראשון. צהל בדרך אליכם, גופות שלכם נכסה בדגלי ישראל. 4 איקסים על הנשק, נכנסנו לעזה, נצא רק שלא יישאר.